שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד שיעור. בשיעור הזה אנחנו נלמד איך לחבר את הטמפלט שלנו, שהוא אני אפרסם את הקוד בתיאור של הסרטון. בעצם זה הקוד, אני אעתיק אותו, נלך לפאנלים שלנו ואני אעשה פה למעלה אימפורט פאנל, לייבא את הפאנל, ואני אדביק את הקוד. נעשה אימפורט. עכשיו נפתח לנו הפאנל עם הטמפלט. יש פה כבר עמודים מוכנים, זה רק להכניס את המוצר ובאמת לרוץ עם זה. קודם כל כשאנחנו נכנסים, אז כרגע אנחנו רואים רק את 4 העמודים האלה. אם אני אגלול אחורה עם העכבר, אנחנו נוכל לראות פה מצד ימין למטה את שאר הפאנל, את כל הפאנל בעצם, שזה עמוד מוצר, צ'קאוט, אפסל, דאונסל ועמוד תודה. אז בעצם מה שאני עושה קודם כל, אני נכנס לפרודקטס ואני יוצר מוצר חדש, זה בעצם המוצר שלנו, לדוגמה משחק לגו לילדים. אני ארשום תיאור קצר, משחק לגו איכותי לילדים בגילאי 3 עד 15 לדוגמה, ואני יכול להוסיף פה עוד נקודות. מתאים לילדים ללא סכנת בליעה. סתם רושם פה תיאור קצר על המוצר. בצד ימין אני אבחר לו מחיר, לדוגמה 59.90, ומחיר לפני הנחה 100 שקלים. כאן אנחנו נצטרך לבחור את השיטת משלוח שלנו. אם אין לכם שיטת משלוח, תיכנסו למנג' שיפינג ותגדירו את זה שם. אני כבר יצרתי. ואם יש לנו בנדל, אז אפשר גם לבחור את הבנדל. אצלי זה קנו 1, קנו 2, קנו 4. ואם אין לכם בנדל, אתם לוחצים פה מנג' בנדל ויוצרים בנדל חדש. מוסיף תמונות של המוצר. ומה שחשוב בטמפלט, שהכל עובד פה, הוא נמשך מהעמוד מוצר, מהמוצר עצמו. אז יש לי פה את הפרודקט CMS, יש לי את הפיצ'רס. אני אעשה add feature ואני אקרא לו משחק לגו לילדים. אני יכול להוסיף תמונה, איזה תמונה שאני רוצה, ולרשום תיאור קצר. אני ארשום תיאור קצר 1. אני אעשה done, ואני אוסיף פה עוד אחד. עוד פיצ'ר, עוד תכונה בעצם. אני אראה לכם אחרי זה איפה זה מוצג בדף מוצר. אז משחק לגו לילדים. חשש לבליעת חלקים על ידי תינוקות. אני אוסיף פה גם תמונה, סתם תמונה, ותיאור מסוכן מאוד. אני אוסיף עוד אחד אחרון, שיהיה לנו 3. משחק מענה לכל המשפחה. אני אוסיף עוד תמונה, ותיאור קצר. 3. עושה done. עכשיו יש לנו כאן את ה-FAQ, זה בעצם שאלות ותשובות, אז אני ארשום פה שאלה 1, תשובה 1. זה גם נמשך מכאן ומוצג בדף מוצר. שאלה 2, תשובה 2. שאלה 3, תשובה 3. אני יכול להוסיף פה אימוג'י, שזה יראה יפה.
ו-reviews, אני גם מוסיף, אני אעשה save רגע. אני אוסיף ב-reviews ביקורות. אני לוחץ add review, פותח לי את המסך של הביקורות. ואני אעשה פה new review, אני בוחר את המוצר שלי, משחק לגו לילדים. את שם הבן אדם שהשאיר את הביקורת בעצם. למשל דוד כהן. את הביקורת שלו, ביקורת לדוגמה. 5 כוכבים. אני יכול להוסיף תמונה של הבן אדם. ואני אעשה add. והוא נוסף לי פה משחק לגו לילדים, אני רואה שהוא נוסף. אני חוזר למוצר שלנו בעצם. כאן סיימנו, כבר הגדרנו הכל, יופי. אני אחזור לפאנל, זה הפאנל שעכשיו הכנסנו אותו, אני אעשה אותו פאבליש, כשהוא יהיה מפורסם. ואני אכנס לעמוד מוצר לפרודקט פייג'. וכאן אני אבחר את המוצר שעכשיו יצרתי, משחק לגו לילדים. כמו שאתם יכולים לראות, הוא משך את התמונות, את הכותרת, את המחיר, כל מה שבעצם הכנסנו לו, את הבנדל. פה זה התכונות שהכנסנו מקודם, אז יש פה את התכונות. כרגע בעריכה זה נראה טיפה מוזר, כי זה עובד עם ריפיטר, זה בעצם לוקח את התכונות מהמוצר עצמו, אז כאן זה נראה מוזר, אבל אם אנחנו ניכנס לפריוויו ובאמת נראה את זה בלייב, רגע, נעשה סייב. אם אנחנו ניכנס לפריוויו, אנחנו נוכל לראות שבעצם יש פה את השלוש תכונות שיצרנו, והוא משך את הביקורת שיצרנו ואת השאלות. אז בעצם ככה אתם עובדים עם הטמפלט. כמובן שאתם יכולים לערוך איך שאתם רוצים. יש פה דברים שהם לא יש פה דברים שהם לא כאילו שהם סטטיים. לדוגמה הטקסט פה של התיאור, אם אני רוצה שהוא ימשוך לי אותו ממה שרשמתי בדף מוצר, אז אני יכול ללחוץ פה על get text from, לעשות select ולבחור product ו-description, והוא ימשוך לי את מה שרשמתי מקודם, כמו שאתם יכולים לראות. את הביקורת הזאת אנחנו פשוט נערוך, יכולים לרשום פה מה שאנחנו רוצים, לשנות את השם, לשנות את התמונה כאן, כאן לערוך את האימייל שלנו, ובעצם זהו, ככה עובדים עם הטמפלט. הוא כבר מוכן, הכל כאן. אתם יכולים לשנות את השם של הלוגו שלכם, למשל במקום e-commerce, חנות לגו, ואתם יכולים לשנות את התמונה של הלוגו. לדוגמה אני אשים את זה עכשיו, וזהו בעיקרון. זה עובד גם מצוין במובייל, הכל רספונסיבי. זהו, אז שיהיה בהצלחה. תודה שצפיתם.